פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם בשבת זו פרשת ואירו היא הפרשה שעוסקת במכות מצרים. שבע מתוך עשרת המכות נמצאות בפרשת ואירו. נעסוק היום בעזרת השם בשיעור בשאלות שהחילונו בהן בשבוע שעבר בפרשת שמויס. נמשיך בשאלות שקשורות לפרשת ואירו, ולאחר מכן ניישב בסייעתא דשמיא את הדברים. נחזור בקיצור נמרץ על כמה מן השאלות. החומש הזה, חומש שמות, נקרא על שם הפסוקים הראשונים בפרשת שמויס, ואלה שמות בני ישראל הבאים מצרים, מעת יעקב ושבטו באו, והתורה מונה את שמות השבטים, ראובן, שמעון, לוי וכו'. והתורה מסכמת את הדברים: ויהי כל נפש יוצאי ערך יעקב 70 נפש, ויוסף היה במצרים. שואלים רבותינו, מדוע התורה חוזרת ומונה? היא כבר מנתה את הדברים הללו בפרשת ויגש, את שמות הבאים למצרים. מדוע התורה חוזרת ומונה? אז רש"י אומר, משום חביבותם, החביבות שלהם, לכן התורה חוזרת ומונה אותם. מופיע עוד כמה וכמה ביורים בעניין הזה, מדוע התורה חוזרת ומונה. האם בגלל שזה תחילת הגלות? האם בגלל שזה לאחר פטירתם התורה מונה אותם שוב? ורש"י מדגיש שהעניין שיוסף היה במצרים, לכאורה היה אפשר להכניס את שמות השבטים כולם עם יוסף ביחד. מדוע התורה מוציאה את יוסף בפני עצמו, והיא כל נפש יוצא איך יעקב 70 נפש, ויוסף היה במצרים? אומר רש"י, הוא יוסף הרועה, הוא יוסף המלך. זה אותו יוסף שהיה בתור רועה צאן, ואותו יוסף שהיה בתור מלך, בתור משנה למלך, ועומד בצדקו. הוא עדיין נשאר אותו צדיק כמו בתקופה של רועה. ודאי שצריך להבין מה המיוחד ביציאה של יוסף מכלל מניין השבטים, ומה החיבור הזה בין תקופת היותו רועה לבין תקופת היותו משנה למלך. שאלה נוספת שדיברנו, העניין של שלושת הדברים שהתורה מביאה לגבי מוישה רבינו. מוישה רבינו מביאה עליו התורה שלושה סיפורים. הסיפור הראשון, איך משה רבינו מפריד בין מצרי לבין יהודי, כאשר הוא הורג את המצרי באמצעות השם המפורש. הסיפור השני, המעשה השני, כאשר משה רבינו מפריד בין שני יהודים. והסיפור השלישי, כיצד מציל משה רבינו את אותם רועות מדייניות, שרועים מדיינים היכו אותם, ועל פי המדרש זרקו אותם לתוך המים, ומשה הוציא אותם מן המים, שנאמר, וגם דלו דלה לנו, הוציא אותם מן המים וגם השקע את הצאן. והרמב"ן במקום עומד שהתורה לא מספרת לנו על תקופת היותו של משה רבינו מלך בכוש, והתורה לא מספרת לנו שום דבר על התקופה שמשה רבינו ישב בכלא. התורה מספרת לנו על משה רבינו בסך הכל שלושה סיפורים, אין יותר על משה רבינו. במדרש מופיע עוד סיפור אחד, שמשה רבינו נשא על כתפיו את אותו גדי שברח מן העדר, ומשה רבינו נשא אותו על הכתפיים. ורבותינו מביאים על כך את הפסוק שמופיע בתהילים, השם צדיק יבחן, הקדוש ברוך הוא יש לו מבחן משלו, כיצד הוא בוחן את הצדיקים. את דוד המלך הוא בחן בצון, את משה רבינו הוא בחן בצון. שואל הרמב"ן, מה המיוחד בשלושת הסיפורים הללו שאותם כותבת התורה, והיא לא מספרת שום דבר לגבי התקופה שמשה רבינו הניג בכוש? אומר הרמב"ן שמה שנצרך לנו להיכתב נכתב, מה שלא נצרך לנו להיכתב לא נכתב. והמהר"ל כותב בכמה וכמה מקומות, השפתי חכמים מביא את זה בתחילת התורה, שהתורה נקראת תורה מלשון הוראה, זה ספר הוראות, וההוראה, מה שנצרך לנו להוראות נכתב, מה שלא נצרך להוראות לא נכתב. ממילא אם אתה רואה שהתורה כותבת שלושה סיפורים על משה רבינו, משמע שיש כאן הוראות שקשורות לגבי התורה הקדושה, והשאלה איזה הוראות תמונות כאן בשלושת הסיפורים הללו. שאלנו שאלה נוספת, משה רבינו קורא לבן שלו הראשון גרשום, גר הייתי בארץ נוכריה, ולבן השני שלו הוא קורא אליעזר, כי אלוקי אבי ועזרי ויצילני מחרב פרעה. ושאלנו, הסדר צריך להיות לא כך, קודם כל ויצילני מחרב פרעה, קודם כל אליעזר, ואילו הבן השני גרשום, משה רבינו הקדים לקרוא גרשום לפני אליעזר. נושא נוסף ששאלנו, חז"ל עומדים על הפסוק וירא השם כי שר לראות ויקרא אליו אלוקים מתוך הסנה, והמדרש דן מה בדיוק עשה משה רבינו. שלוש דעות במדרש, האם משה רבינו הלך, או שמשה רבינו הפך את פניו, או שמשה רבינו עיקם את צווארו. גם לגבי השיטה של משה רבינו הלך, יש מחלוקת בתנחומא על הרבה, אם הוא אמר שלוש פסיעות או שהוא הלך חמש פסיעות.
ורבותינו מביאים על כך במדרש, אמר הקדוש ברוך הוא, נצטערת לראות חייך שאתה כדאי שאתגלה אליך. יוב, אתה הצטערת ללכת לראות מה נעשה בסנה, זה שווה שאני אתגלה אליך. שאלנו, מה המיוחד כל אדם מאיתנו שהיה עובר במדבר ורואה עץ קוצני שהוא פורח ומלבלב למרות שהאש אוחזת בו, כל אחד מאיתנו היה ניגש לראות מה התכונה הזאת. אז בגלל שמשה רבנו סיבב את פניו, יקם את צווארו, הלך חמש סיעות, בשביל זה הקדוש ברוך הוא צריך להתגלות אליו. שאלה נוספת ששאלנו, וזה באמת השאלה שכתוב שגוי שאל את רבי יהושע בן קורחה, מדוע הקדוש ברוך הוא נגלה למשה רבינו בפעם הראשונה בסנה בתוך שיח קוצני ודוקרני? והמדרש מביא שרבי יהושע בן קורחה אמר לו, אילו היה נראה אליו מתוך חרוב או שקמה היית מבין את זה? מה המיוחד שאתה כל כך מתפעל מהסנה? אומר המדרש שני תשובות. א' כל, הסנה זה בא לבטא שאין מקום בלי שכינה, אפילו במקום שיח קוצני ודוקרני. דבר נוסף, מה שרשי מביא, קדוש ברוך הוא רצה להראות שהוא עמו, עם עם ישראל בצרה. כשעם ישראל נמצא בצרה במצרים, הקדוש ברוך הוא נמצא בתוך שיח קוצני. כל זה תשובות נפלאות, אבל מה זה עונה, מדוע הקדוש ברוך הוא נגלה לראשונה למשה רבינו בצורה הזאת? הוא יכל להיראות למשה רבינו בצורה, דבר ראשון, להיראות על הר גבוה. השלב הבא הוא ייראה לה בתוך הסנה. מדוע הפגישה הראשונה, ההתגלות הראשונה של משה רבינו עם הקדוש ברוך הוא, היה דווקא בצורה הזאת הקדוש ברוך הוא נמצא בתוך שיח קוצני, כדי להראות למשה רבינו שהקדוש ברוך הוא נושא בעול עם עם ישראל? שאלנו שאלה נוספת במקור הדברים ובבעל התורים בפרשת מקץ. פעמיים בתורה מופיע המילה וליוסף, וליוסף אמר מבורך את השם ארצו, ובפרשת מקץ כתוב וליוסף יולד שתי בנים בטרם הגיע שנת הרעב. אומר בעל התורים, יש קשר ביניהם, בשנייה ליוסף הללו. עמדנו על הקשר ביניהם, שכשעה שמברך משה רבינו את יוסף, הוא מברך אותו שהארץ שלו תהיה מבורכת על ידי הקדוש ברוך הוא שנגלה אליו בסנה, כי לשון הפסוק הוא ממגד ארץ ומלואה ורצון שוכני סנה. אומר רשי במקום, תהא ארצו מבורכת מרצונו ונחת רוחו של הקדוש ברוך הוא הנגלה עליי בסנה. ושאלנו, מדוע מברך אותו משה רבינו דווקא באלוקים הנגלה אליו בסנה? מדוע לא מברך אותו באלוקים הנגלה לכל כלל ישראל בהר סיני? מה מיוחד בברכה שהוא מברך את יוסף דווקא ברצון שוכני סנה? והשאלה מתעצמת עוד יותר, מדוע הוא בחר דווקא את יוסף לברך? אם יש מיוחד בעניין של הסנה, הוא יכל לברך את זבולון, הוא יכל לברך את יהודה, יכל לברך את לוי, מדוע הוא בחר בברכה שהקדוש ברוך הוא יברך את יוסף? האלוקים שנגלה בסנה, הוא יברך את יוסף בברכת הארץ וברכת הארץ ומלואה. מה יש בברכה הזאת של רצון שוכני סנה שקשורה ליוסף הצדיק? שאלה נוספת שעמדנו, כתוב שהקדוש ברוך הוא נגלה לכלל ישראל בלבנת הספיר, כלשון התנחומה בפרשת הזינו, שהקדוש ברוך הוא נגלה לכלל ישראל, לכאורה פשט משמע שרק 70 הזקנים ראו את הקדוש ברוך הוא בלבנת הספיר, אבל לשון המדרש בפרשת הזינו שכל כלל ישראל זכה לראות את המחזה הזה של לבנת הספיר, כמו שכתוב בסוף פרשת משפוטים, ויראו את אלוקי ישראל ותחת רגליו כמעשה לבנת הספיר וכעצם השמיים לתואר. אומר שם רשי, שוב רצה הקדוש ברוך הוא להראות לכל כלל ישראל שהוא נושא איתם בצרה. הלבנה הזאת הייתה לבנה, כפי שהקראנו את דברי החזקוני, מקור הדברים זה ספרי בפרשת בהעלותך, שהלבנה הזאת נעשתה מדם שפיר ושליה של אישה בשם רחל, ביתו של נכדתו של מתושלח, ולמלאך הביא את הלבנה הזאת ושם אותה תחת רגליו של הקדוש ברוך הוא, וכל כלל ישראל ראה את המצב הזה שהקדוש ברוך הוא נושא איתם בצרה ובשיעבוד. שואל הרב וולבה בספרו, הכל נפלא, הקדוש ברוך הוא נושא איתנו בעול, אבל מה פתאום הוא מראה לנו את זה במתן תורה? היה אפשר להראות את זה לעם ישראל בשעה שהם נמצאים במצרים. מה אתה רוצה להראות? שהקדוש ברוך הוא איתנו בצרה? זה צריך להראות לנו כשאנחנו במצרים, לא בשעה שמקבלים את התורה וכל אחד נמצא עם 80 חמורים לובים טעונים בביזת מצרים. חוץ מזה עוד הייתה להם ביזת הים שהייתה כפול ומכופל מביזת מצרים. אז מה העניין להראות להם את לבנת הספיר עכשיו בשעה שהם כבר מחוץ למצרים? אלה השאלות שדיברנו בשבוע שעבר. נוסיף עוד כמה שאלות בעזרת השם, ולאחר מכן ניגש ליישב את הדברים. רבי יוסף אלבו בספרו ספר העיקרים, במאמר רביעי פרק ממהי, שואל שאלה
ברית בין הבתרים זה המועד, זה העיתוי שהקדוש ברוך הוא גילה לאברהם אבינו שזרעו אמור להיכנס למצרים ל-400 שנה. והקדוש ברוך הוא, לפני שהוא הולך לכרות ברית עם אברהם אבינו, הוא מבקש מאברהם אבינו: קחה לי עגלה משולשת, עד משולשת, איל משולש, תור וגוזל. אומרת התורה: ויקח לו את כל אלה ויוותר אותם בתווך, ויתן איש ביטרו לקראת רעהו. זה היה הברית שקראת הקדוש ברוך הוא עם אברהם אבינו, הברית שנקראת מוכרת כברית בין הבתרים. שואל רבי יוסף אלבו: עשו בריתות, הקדוש ברוך הוא קראת ברית עם נוח שהוא לא יביא יותר מבול, אז מה הוא עשה? קשת. כאשר יעקב אבינו קראת ברית עם לבן, מה הם עשו? הקימו גלד. כאשר אברהם אבינו קראת ברית עם אבי מלך, מה הוא עשה? הציב 7 כבשות לבדנה. מה העניין הזה לקחת בהמה, 3 סוגים של בהמות וציפור אחד? יש שם גוזל שהוא כנגד כנסת ישראל, ודיברנו על כך בשיעור לפני חנוכה, שארבעת הבעלי חיים הללו מסמלים את ארבעת הגלויות. הסברנו שהעז הוא כנגד יוון, למי שזוכר, זה מדבר על ארבעת הגלויות, על מדי, על יוון, על אדום. ומילא ארבעת הגלויות האלה נכנסים כאן בתוך תכונה שצריכים לחלק בהמה לשתיים. שואל רב יוסף אלבו: מה מונח, איזה מין סוג ברית זאת, מה זה בא לבטא? גלעד זה מובן, קשת מובן, הצורה של הקשת מבטאת רצון מסוים שהקדוש ברוך הוא רצה להראות, העיגול, הכימור, כשהוא נעשה כלפי מעלו יש לו ביטוי, לכל דבר במשמעויות של הברית יש להם כוונה, גם לגלעד יש כוונה. אותו גלעד, אותו אבן שהציב לבן עם יעקב אבינו, אותו אבן לאחר מכן מחצה את בלעם הרשע שהוא לבן, בשעה שהוא עבר על אותו ברית שקראת עם יעקב אבינו. אם ככה נשאלת השאלה, מה זה הבהמה הזאת שמחלקים אותה לשניים? והבהמה הזאת היא שגרמה לקריטת הברית: ביום ההוא קראת השם את אברהם ברית למור. מה מונח כאן בחלוקת הבהמה שבטא את הברית? שאלתו של רבי יוסף אלבו. אבל מונח כאן עוד יותר, שהברית הזאת מסמלת את כל הגלויות, מה שנאמר לו לאברהם אבינו להביא עגלה משולשת, עד משולשת ועיל משולש, תור, אלה, כל אלה מסמלים את הגלויות. השאלה, מה מונח כאן בביטור אותם בעלי חיים לשניים למהלך כל תקופת הגלות? שאלה נוספת שמצאתי בספר מערכי לב וחלק ד', ספרו של הרב שבוב, המשגיח של ישיבת בית יוסף בגייצד, הוא מביא את הגמרא במסכת תענית שלומדים היום בדף היומי. הגמרא שם אומרת: אסור לאדם לשמש מיטתו בשני רעבון. בשעה שיש רעב בעולם, אדם צריך לנהוג בעצמו בפרישות, שנאמר המקור לזה הוא פסוק בפרשת מקץ: וליוסף יולד 2 בנים בטרם תבוא שנת הרעב. שואל הרב שבוב: כאשר יש שנת צרה על הציבור, רחמנא ליצלן, אם יש שנת צרה בקהילה אז תדע כל הקהילה, אם יש צרה במשפחה תדע כל המשפחה, כשיש צרה בעיר אז תדע כל העיר, כשיש צרה בעם אז דואג כל העם. כאן יוסף הצדיק נמצא ביהודי יחיד בכל העולם, הוא יודע שאביו ואחיו נמצאים בארץ ישראל, אבל מבחינתו הוא גם יודע שהמצב שלהם שיש להם אוכל. לכאורה צריך ביור, מה יוסף הצדיק הולך ונוהג בעצמו בפרישות? מה יש מזה? אם אתה אומר כשבן אדם אחר יודע שהוא נוהג בפרישות, אז אולי יש במצב הזה שאחר יודע שאתה נוהג איתו בפרישות, יש לו איזה קורת רוח מזה. למשל, אם אתה יודע שהשני סובל, אומר: אני בגלל הסבל שלך אני לא יושן עכשיו, אני לא אוכל עכשיו, ואני שם על עצמי שק, אני איתך באבל, אני איתך בסבל. אבל העניין הזה של הפרישות, אין איש יודע מזה, זה דברים שבצינה, ומה תועלת לעשות את זה? כך שואל הרב שבוב בספרו. שאלה נוספת שהוא שואל שם, על פסוק שגם שם הגמרא מביאה במסכת תענית בדף י' א', פסוק שמופיע בסוף פרשת בשלח: וידי משה כבדים, ויקחו אבן וישימו תחתיו וישב עליה. שואלת הגמרא: וכי לא היה למשה קר אחת או כסת אחת לישב עליה? אלי, אי אפשר להביא למשה רבינו איזה קרית או כיסא נורמלי, צריך להושיב אותו על אבנים? אלא, אומרת הגמרא, אמר משה, זה היה רצונו של משה לשבת על האבן: הועיל וישראל שורים בצער, אף אני אהיה עמהם בצער. עם ישראל כרגע נלחם, עם ישראל כרגע נמצא במאבק ומצטער, אני גם אהיה איתם בצער, מה אני יכול לנהוג בצער?
מה שאני יכול לעשות כרגע זה רק ההרגשה הזאת לשבת על אבן. לפחות זה מה שיהיה. שואל הרב שבוב, מה יצמח לציבור מזה שמשה רבינו יושב על אבן או יושב על כיסא? יש הבדל? אם משה רבינו יושב על כיסא, זה יהיה מלחמה פחות חזקה מצד עם ישראל? מה העניין שלו שהוא מתיישב על אבן? זה נותן איזושהי תועלת מסוימת ללוחמים. שאלה נוספת שמופיעה בקובץ שיחות של הרב וייכפוגל בחלק ג' בפרשת משפטים, הוא מביא שם ילקוט שמעוני שמופיע במגילת אסתר עוד תף תף ריש נון זין, מופיע גם במדרש רבה מגילת אסתר, רק במדרש רבה הוא קצת המאמר ארוך יותר, בילקוט שמעוני הוא קצר יותר. בשעה שנגזרה הגזירה של להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים, כתוב שאליהו הנביא בא לאבותינו אברהם, יצחק ויעקב בשמיים וניסה לעורר אותם לבוא וללמד זכות על עם ישראל כדי לשנות את רוע הגזירה. ניגש אליהם ואמר להם, אבות העולם, מדוע אינכם משגיחים על צרת בניכם? למה אתם לא ניגשים לעורר רחמי שמיים על הצרות שיש לעם ישראל? אמרו לו האבות, על מה הגזירה? על מה יצא גזירה? אומר להם, מבני שנהנו מסעודתו של אחשוורוש. מרדכי היהודי ציווה לא ללכת למשתה, ועם ישראל עבר על הציווי והלך למשתה. אמרו לו אברהם, יצחק ויעקב, אם עברו על דת הקדוש ברוך הוא, אם הקדוש ברוך הוא לא רוצה שילכו והם הלכו, מה הבעיה? מגיע להם עונש. אמרו להם לא ללכת, אמרו להם לא ללכת כי זה פגיעה, והם הלכו, אז מגיע להם עונש. אז מה אתה רוצה שנורר רחמי שמיים? יקבלו את העונש. הולך אליהו אצל מוישה, הלך אליהו הנביא אצל משה רבינו, אומר לו, מוישה, רואה נאמן אתה, כמה פעמים עמדת על הפרס לישראל וביטלת גזרתם לבלתי השחית? כמה פעמים אתה עשית שהלכת לבטל את הגזרות מעם ישראל? שנאמר, לולא משה בחירו עמד בפרץ לפניו להשיב חמתו מהשחית. מה תענה על הצרה הזאת? שואל אליהו על משה רבינו, כי באו בנים עד משבר. אומר לו מוישה, כלום יש אדם כשר באותו דור? יש מישהו למטה, אדם גדול? אומר לו, הן, כן, יש. ומי הוא? אומר לו, מורדכי. אמר לו, לך ועודיו, לך תגיד למורדכי היהודי שיעמוד ויתפלל למטה, הוא יהיה מלמטה ואני יהיה מלמעלה, נבקש עליהם רחמים לפני הקדוש ברוך הוא. הוא שלח את אליהו הנביא לראות במה חתומה הגזירה, אם היא חתומה בדם או חתומה בדית. אם היא חתומה בדם אי אפשר לשנות אותה, אם היא חתומה בדית אפשר עוד לשנות אותה. הגאון מווילנה מוצא לכך רמז, ייכתב לאבדם, לא בדם, זה לא חתום בדם אלא זה חתום בדית, אפשר לשנות עדיין את הגזירה. שואל הרב אייכפוגל, מדוע האבות הקדושים הבינו שאם חטאו והלכו למשתה אז אין מה לעשות, צריכים לקבל עונש, ואליהו הנביא מוצא אצל מי ללכת למרות שהם חטאו, ללכת לנסות אצלו לבקש שהוא יעתיר בתפילה אצל הקדוש ברוך הוא כדי לעורר רחמי שמיים? משה רבינו הוא זה שהולך לבקש רחמי שמיים, מדוע? כך שואל הרב אייכפוגל. שאלה נוספת שהמדרש עומד עליו, הרמב"ן מביא את הדברים בפרק ד' פסוק י"ח, וילך משה וישב אל יתר חותנו ויאמר לו, אלחנה ואשובה אל החי אשר במצרים ואראה העודם חיים, ויאמר יתרו למשה, לך לשלום. כותב הרמב"ן, טוב עשה משה שלקח את אשתו ובניו למצרים, כי בעבור זה יבטחו בו ישראל יותר, כי ביותו בן חורין במדיין יושב בביתו בשלום עם בניו ואשתו, והוא חתן כהן הארץ, לא יביא אותם להיות עם עבדים וימרו את חייהם בעבודה קשה, רק אם נכון היה ליבו ובטוח שיצאו בקרוב ויעלה עמהם לארץ כנען. אומר הרמב"ן, זה שמשה רבינו ירד עם אשתו והילדים למצרים, הוא נפח בעם רצון וידע שהולכים לצאת מכאן. כי לא ייתכן אדם שיודע שממררים את החיים במצרים הוא יביא את אשתו ואת הילדים למצרים. והאמת היא שרש"י מביא את זה בפרשה סיטרוי, שכאשר מוישה רבינו מגיע אומר לו אהרון, על הראשונים אנו מצטערים, אתה הולך להביא עוד למצרים? ורש"י שם אומר שאשתו והילדים חזרו, המדרש לא אומר ככה, המדרש אומר לא, נכנסו למצרים. וכך מביא הרמב"ן גם בדברי המדרש רבה,
וילך מוישה, להיכן הלך? ליטול אשתו ובניו. אמר לו יתרו, להיכן אתה מוליכן? אמר לו, למצרים. אמר לו, כולם רוצים לצאת משם ואתה מוליכן למצרים? זו שאלה שיתרו שואל את מוישה, את מוישה רבנו. אמר לו מוישה ליתרו, למחר עתידים לצאת ולעמוד על הר סיני ולשמוע מפי הגבור אנוכי ולא יהיה לכו, ובניי לא ישמרו עמהם? מה אתה רוצה, שאשתי והילדים יישארו פה, יוצאים ממצרים, הולכים לקבל את התורה, אתה רוצה שהם יישארו במדיין? הלך למצרים ונתן לו יתרו רשות ללכת. נשאלת השאלה, רבותינו מעירים על כך, משמע שהיכולת לשמוע מפי הקדוש ברוך הוא אנוכי ולא יהיה לכו מחייבת שיהיה במצרים. מי שלא היה במצרים לא יכול לשמוע אנוכי ולא יהיה לכו. וכך גם מביאים חז"ל לגבי יתרו, שיתרו אליבא דאשיטא שהוא הגיע לפני מתן תורה, שלח אותו משה רבינו, ובשמחתו לא יתערב זר, אומר המדרש. אמר לו מוישה, מי שלא היה בשיעבוד מצרים לא יכול לקבל את התורה, ולכן תלך בחזרה. והשאלה, מה מונח כאן, מה היסוד שתמון כאן? שאלה נוספת שצריכה ביור, ולא קשורה לעניין באופן ישיר, אבל לאחר ביור הדברים גם העניין הזה מתבהר באופן נפלא. במסכת מגילה דף כ"ח מביאה הגמרא שאלות של תלמידים את רבותיהם, מפני מה האריכו ימים. שואלים אחד אחרי השני, כמעט שתי עמודים שלמים בגמרא, הגמרא שם דנה לגבי שאלות ששאלו תלמידים את רבותיהם, מדוע הם זכו לאריכות ימים. בקטע האחרון שם בגמרא שאלו תלמידיו של רב זירא, במה הארכת ימים? אומר להם, מימי לא הקפדתי בתוך ביתי ולא צעדתי בפני מי שגדול ממני, ולא הרהרתי במבואות המתונפות, ולא הלכתי ארבע עמות בלא תורה ובלא תפילין, ולא ישנתי בבית המדרש לא שנת קווה ולא שנת הרי, והקטע האחרון, ולא ססתי בתקלת חברי, ולא ססתי בתקלת חברי. זה הקטע האחרון שעומד עליו רב זירא. שואל רבי סרזן מן מלצר, וכך שואל גם האדמור מקוצק, אדם ששמח בתקלת חברו זה הרי לכאורה לא בן אדם בכלל. החבר שלו נתקל, החבר שלו בצרה, הוא אומר, אני לא שמח כשהחבר שלי צרה. שלמה המלך כבר אומר, בנפול אויביך אל תשמח, אז חברך על אחת כמה וכמה. אומלל האדם שהחברים שלו שמחים כשהוא נופל, זה נקרא חבר? רחמנא ליצלן, חברים כאלה ששמחים בשעה שהחבר נופל. רב זירא אומר, אני לא ססתי בתקלת חבריי. מי מאיתנו סס? אם אתה סס כשהחבר שלך נופל, אתה לא חבר שלו, אז מה השמחה שיש כאן? כך שואל רבי סרזן ממלצר, ואותה שאלה מופיעה אצל האדמור מקוצק. שאלה נוספת שקשורה לפרשת השבוע שלנו, ולאחר מכן נוכל לגשת לביאור הדברים. פרשת ואירו היא הפרשה שמוישה רבינו מופיע בפני פרוי ומתחיל לבקש מפרוי להוציא את בני ישראל ממצרים. הנובי ירמיה בפרק ל"ד מזהיר את עם ישראל שהם אמורים לקבל עונש קשה מאוד של חרב, דבר ורעב. למה? כתוב הנובי ירמיה, ויהי דבר השם אל ירמיהו מאת השם לאמור, פרק ל"ד פסוק י"ב, כה אמר השם אלוקי ישראל, אנוכי קראתי ברית את אבותיכם ביום הוציאי אותם מארץ מצרים מבית עבדים לאמור, מקץ 7 שנים תשלחו איש את אחיו העברי אשר ימכר לך, ועבדך 6 שנים ושילחתו חופשי מעמך, ולא שמעו אבותיכם אליי ולא יטו את אוזנם, ותשובו אתם היום ותעשו את הישר בעיניי לקרוא דרור איש לרעהו. הנביא ירמיה מזהיר את עם ישראל שיות בעם ישראל לא שחרר עבדים, עם ישראל החזיקו אצלם את העבדים למרות שישנה הלכה שמופיעה בפרשת משפטים, 6 שנים יעבודו בשביעית יצא לחופשי חינם. עם ישראל כשהוא היה בארץ ישראל החזיק את העבדים ולא שחרר אותם, או ששחרר אותם ומיד תפס אותם חזרה. והנביא מזהיר אותם שאם לא ישחררו העבדים יבוא עליהם חרב ודבר ורעב, דברים נוראים. הפסוק אומר שהקדוש ברוך הוא ציווה עלינו לשחרר עבדים. מתי? אנוכי קראתי ברית את אבותיכם ביום הוציאי אותם מארץ מצרים.
הקדוש ברוך הוא קראת איתנו ברית מתי שהוא הוציא אותנו ממצרים. איפה הוא קראת איתנו ברית? זה מופיע פעם ראשונה בפרשת משפטים כתוספת לפרשת יתרו. ואלה המשפטים, אומר רש"י, בב מוסיף על הראשונים, גם אלה שנאמר לך עכשיו, גם זה היה בסיני. איפה נאמר לעם ישראל לשחרר עבדים? לכאורה לא נאמר להם דבר כזה ביום הוציא אותם ארץ מצרים. אומר הירושלמי שהציווי להוציא עבדים ממצרים מופיע בפרשת השבוע שלנו, פרשת בו, פרשת בוירו, פרק ו' פסוק י"ג. וידבר השם אל משה ואל אהרון ויצווהם אל בני ישראל ואל פרעה מלך מצרים להוציא את בני ישראל מארץ מצרים. שואל הירושלמי, הפסוק הזה לא מובן. וידבר השם אל משה ואל אהרון ויצווהם אל בני ישראל ואל פרעה מלך מצרים להוציא את בני ישראל. ויצווהם אל פרעה להוציא את בני ישראל. מה יש לצוות את בני ישראל להוציא את בני ישראל? מה מונח כאן? הפסוק הזה לכאורה לא מובן. אז יש מדרש שמופיע בילקוט תימני, ששם כתוב שבאמת ליהודים העשירים במצרים היו עבדים, ולכן משה אמר להם לשחרר עבדים. זה מדרש שמופיע בילקוט קדום מאוד. אבל הירושלמי הולך שכאן ניתן הציווי לעם ישראל לשחרר עבדים. כך אומר הירושלמי, לשון הירושלמי, ציווה אותם על שילוח עבדים. למה? כיוון שזה ההכנה לקראת השחרור שלהם. ודברי הירושלמי הללו, אומרים רבותינו, באים לומר לנו שזה היה התנאי של הקדוש ברוך הוא לומר לעם ישראל, אם אתם רוצים לצאת ממצרים תפיחו לי שכאשר לכם יהיו עבדים אתם תשחררו גם את העבדים שלכם. לכן אומר הפסוק בהתחלה, ויצווהם אל בני ישראל, הוא ציווה את בני ישראל שהם ישחררו עבדים. אם אתם תשחררו עבדים התוצאה תהיה שפרעה ישחרר אתכם. זה היה חלק מההכנה לקראת השחרור של עם ישראל ממצרים. לשון קורבן העדה שם בירושלמי, ציבם שלא ישתעבדו איש באחים מבני ישראל ובזכות זה יהיו נגלים ולא ננשו ישראל שגלו מן הארץ, אלא על פרשת שילוח עבדים, לפי שהיא הייתה המצווה הראשונה במצרים ובשבילה נגלו ממצרים. לשון קורבן העדה שם בירושלמי, מסכת ראש השנה, פרק ג' עוד ה'. בא רב חיים שמולביץ בספרו קובץ שיחות, שיחות מוסר, מאמר ד' שנת תשל"א, שואל רב חיים שמולביץ, מדוע בחר הקדוש ברוך הוא את העיתוי לצוות את בני ישראל על שילוח עבדים דווקא בשעה שהוא הולך לפרעה ומבקש ממנו לשחרר את עם ישראל? אין זמן לצוות אותם בשעה שנמצאים בהר סיני? מה פתאום עכשיו זה העיתוי לבוא ולצוות אותם ברגעים הללו? כך שואל רב חיים שמולביץ על דברי הירושלמי. כדי לבאר את הדברים והיסוד שמיישב את כל השאלות ששאלנו, עלינו להקדים הקדמה אחת. את ההקדמה הנפלאה הזאת מצאתי בספר שערי קדושה לרב חיים ויטל בחלק בית שער ד'. כשאנחנו יושבים בתוהים וחושבים בעצמנו איך זכה משה רבינו להיות משה רבינו, האיש שהקדוש ברוך הוא מעיד עליו בכל ביתי נאמנו, ברוך הוא אומר הוא הנאמן שלי, הקדוש ברוך הוא מעיד עליו שהוא האיש הענב מכל האיש אשר על פני האדמה, האיש שהתורה מעידה עליו שהוא עבד השם, ישמח משה במתנת חלקו כי עבד נאמן קראת לו, משה עבדי, האיש שהתורה מעידה עליו שמחציו ומטה הוא איש ומחציו ומעלה אלוקים, וזאת הברכה אשר ברך משה איש האלוקים. הקדוש ברוך הוא מכנה אותו מחציו ומטה איש, מחציו ומעלה אלוקים. איך זכה לזה? זכה לדבר שלא זכה ילוד אישה. כותב רב חיים ויטל משפט שלכאורה כל אחד מאיתנו היה אומר, מה, בשביל זה זוכים לזה? כותב רב חיים ויטל, ולא זכה משה לכל מעלותיו אלא שהיה אוהב ישראל ומיצר בצרתם. אתה רוצה לדעת איך מוישה גדל, רבינו גדל? הוא היה אויב ישראל ומיצר בצרוסום, ועל זה אמרו זיכרונם לברכה, ויער בסבלויסום. תחילתו של מוישה רבינו שהוא ראה בסבלות עם ישראל. כך גדל האיש שהקדוש ברוך הוא מעיד עליו בכל ביתי נאמנו, הוא האיש שנקרא איש אלוהים.
מה מונח כאן? מה היסוד שתמון כאן? את הצופן בכל התמונה הזאת, בשאלות ששאלנו, מפענח לנו הסבא מקלם בספרו חוכמה ומוסר חלק א', הוא מקדיש לכך 6 מאמרים רצופים על השאלות ששאלנו, חלקם כתובות שם וחלקם כתובות באור השז, אבל הרעיון שאומר שם הסבא מקלם מבאר באופן נפלא את כל הרעיונות שעליהם דיברנו בשתי השבתות האחרונות, שתי השבועות האחרונים. ומי שמרחיב על כך לאחר תקופתו של רבי שמחה זיסקל, גם בשבטי חיים בחלק המידס, גם בספר הערת דרך, הוא מופיע גם בספר מתנת חיים, הוא מופיע בשלושה ספרים שעוסקים במאמרו של הסבא מקלם. היסוד הראשון שאנחנו יכולים להוציא מהרעיון המרכזי שעליו עומד הסבא מקלם, כפי שאמרנו קודם, התורה לא כותבת סתם סיפורים, התורה היא תורה מלשון הוראה, ויש כאן הוראה בשלושת הסיפורים שכתובים על משה רבינו. מה ההוראה? כותב הסבא מקלם כך: היסוד שהתורה רוצה לגלות לנו, מדוע נבחר משה רבינו להיות גואלם של ישראל. במצרים היה אהרון, היה מנהיג של עם ישראל, במצרים היו 70 זקנים, ומכולם בחר הקדוש ברוך הוא במוישה רבינו. אדם שואל את עצמו, במה זכה מוישה? מה פתאום מוישה רבינו ולא אהרון? אהרון גדול ממנו, מה פתאום זכה משה? התשובה לכך, כפי שכותב לנו רב חיים ויטל, מה שאמרו חז"ל, וירא בסבלו יסום, אומר רש"י, נתן עיניו וליבו להיות מצר עליהם. מה פירוש הדבר? פירוש הדבר, כותב הסבא מקלם בכותרת של כל המאמרים שלו, מוישה רבינו נבחר להיות גואל בגלל סיבה אחת, בגלל היותו נושא בעול עם חברו. אחד מכמחת הקניינים שהתורה נקנית בהם, דווקא אחד הקניינים האחרונים, זה נושא בעול עם חברו. כותב הסבא מקלם, אם אתה רוצה לדעת הסיבה מדוע נבחר מוישה להיות מנהיגם של ישראל, התשובה היא אחת: מוישה נבחר כי הוא היה נושא בעול עם חברו. וכאן הוא בא להסביר מה זה נושא בעול. נושא באוהל, אנחנו לכאורה חושבים שאדם רוצה לקחת שולחן והשולחן הוא כבד, אז הוא מרים איתו את השולחן כדי לשאת איתו. פשוטם, זה נקרא נושא באוהל. אדם יש לו עול שהוא לא יכול לשאת לבד, הוא מבקש את עזרת הזולת. הסבא מקלם לוקח את הדברים ומעמיק בהם יותר. אומר הסבא מקלם, נושא באוהל פירוש הדבר להכניס את עצמך במקום השני. פירוש הדבר שכשהשני סובל או כשהשני נושא מסע, זה מסע שלי. לא הפשט הוא שיש לו בעיה ואני מצטרף לבעיה שלו, אלא אומר הסבא מקלם, היסוד הוא הרבה יותר עמוק. הבעיה של השני זאת בעיה שלי. זה לא הפשט הוא אני מצטרף לבעיה שלו, הבעיה שלו זאת בעיה שלי. ולכן אומר הסבא מקלם, תוכל להבין טוב שכאשר משה רבינו רואה איש מצרי מכה איש עברי ומתערב, כיוון שאיש מצרי היכה אותו, וכאשר הוא רואה יהודי מכה יהודי, היהודי היכה אותו. ולכן תבין עוד יותר שכאשר משה רואה גויים מכים לגויות, רואים מדיינים מכים לבנות רואות במדיין, שאלנו שבוע שעבר, מה אתה מתערב? מדינה לא שלך, מדינת אויב, אתה עם בגדי אסיר מצרי, מה אתה מתערב? למה אתה מסכן את החיים שלך? אומר הסבא מקלם, משה הרגיש שמרביצים לו, אותי זרקו למים, אז את עצמי הייתי מחלץ מן המים, היצון שלי הייתי משקה. אז נכון שהם גויות, משה רבינו כל צרה לא רק של גויות לקח לעצמו, גם של בהמות הוא לקח לעצמו. כשהוא ראה גדי עייף, הוא אמר, לא גדי עייף, אני עייף. אז כמו שאם אני הייתי רץ 5 קילומטר הייתי רוצה שעכשיו יעבור איזה רכב ויאסוף אותי, משה רבינו ראה את הגדי שרץ, הוא אומר, אני רצתי, אז מגיע לו שאני אקח אותו על הכתפיים שלי. משה רבינו ראה כל צרה של הזולת כצרתו. על פי זה נוכל להבין היטב, כאשר הקדוש ברוך הוא נגלה למוישה רבינו לראשונה, הוא פוגש אותו בסנה. הסנה זה הוא שיח קוצני ודוקרני. ומדוע נכנס הקדוש ברוך הוא בסנה? אומר רש"י, לסמל למוישה רבינו שהוא נושא באוהל עם כלל ישראל. כלל ישראל סובל, אני איתם ביחד. לא הפשט הוא ש
שהם סובלים ואני יושב לי במרומים, אני יושב על כיס יעקב. עם ישראל סובל, אני יורד, אני אמצא בשיח קוצני, מגיע להם עונש, הם צריכים להיות 400 שנה. זה לא מונע ממני לשבת בתוך שיח קוצין, לשבת להרגיש איתם ביחד. זה מה שאומר הכתוב, יונתי תמתי, אל תקרי תמתי אלא תאומתי. התאומים מרגישים אחד את השני. כותב התוימר דבוירו, שזה הפשט שכתוב בפסוקים בסוף ספר מיכה, מי כל כמוך נושא עוון לשארית נחלתו, נושא עוון עובר על פשע לשארית נחלתו, כנסת ישראל נקראים שארית נחלתו, הם קרובי משפחה של הקדוש ברוך הוא. כמו קרובי משפחה אחד מרגיש את השני, כך הקדוש ברוך הוא מרגיש את כנסת ישראל. כך מבאר היטב והרחבה רבי משה קודוברו שם בתחילת ספר תומר דבורה. על פי זה אומר הסבא מכלם, תבין היטב, חז"ל אומרים משה רבינו יקם את ראשו, סיבב את פניו, יקם את צווארו, הלך חמש פסיעות. אומר הקדוש ברוך הוא, אתה נצטערת לראות בצערתם, חייך שאני מתגלה אליך. שלא תחשוב, אומר הסבא מכלם, שבגלל שמשה רבינו יקם את הפנים שלו או יקם את הצוואר שלו, הוא הלך חמש פסיעות, בגלל זה הקדוש ברוך הוא נגלה. וירא השם כי שר לראות, מתי? בגיל 20. בגיל 20, כשמשה רבינו הלך לראות את הצרות של עם ישראל, נגלה עליו הקדוש ברוך הוא 60 שנה מאוחר יותר, כי הוא מצא אותו האדם שמהווה את הבחינה של נויסה באוילים חווי רוי. כי שר לראות לפני 60 שנה, לכן הוא נגלה אליו עכשיו בסנה. היסוד הנפלא הזה של מוישה רבינו כנויסה באוי, מוישה נמצא במדיין, הוא חי אצל כהן מדיין, כמו שאומר הרמב"ן, שטוב עשה משה שהוא בא עם אשתו למצרים להראות לכולם, הנה אני לא משאיר את אשתי במדיין, במדיין הכל בסדר. כותבים עם רבותינו, מדוע קרא משה רבינו לבן שלו גרשום, למרות שהשם הראשון שיך לקרוא לו היה צריך לקרוא לו אליעזר, כי קודם כל היה הנס של אלוקי אבי בעזרי. אז למה הוא קרא לו דבר ראשון גרשום? כדי לא להשכיח מעצמו אפילו לא לרגע אחד שהעם שלו נמצא בארץ נוכריה, שהעם שלו סובל. הנציח את זה מוישה רבינו בשם של הבן שלו, לזכור תמיד שעם ישראל נמצא בצרה. מאיפה לקח את זה מוישה רבינו? אומר המדרש ביאלקו שימויני בעוד קוף סמכי, האבא שלו נהג כך. אמרום גדול הדור, כשנולדו הילדים שלו, לבן הראשון, לבת הראשונה הוא קורא מרים. למה? אומר המדרש, כי באותו תקופה התחילו למרר את חייהם של עם ישראל. שבט לוי לא היה בשיעבוד, אז איך יכול שבט לוי לזכור את השיעבוד? הוא קורא לבת שלו מרים, אני זוכר כל רגע את המרירות של עם ישראל. לבן שלו הוא קורא הארון. למה? הארון, אומר המדרש, מבטא הריון, להרגיש את אותו צער של נשים מעוברות שהילדים שלהם נלקחים ונזרקים למים. מה עושה אמרום כדי לזכור את זה? הוא מציין את הצרות בשמות הילדים. זה העניין של לא יישא בוילים חווי רוי, אני לא יכול לעזור להם, אבל לצאת איתם בסבל אני יכול. אימו ינויכי בצורו, הקדוש ברוך הוא נמצא עם כלל ישראל הסובל בתור שיח קוצני. אם ככה אנחנו יכולים להבין היטב שכאשר הקדוש ברוך הוא נגלה למוישה רבינו בסנה, הקדוש ברוך הוא גילה למוישה רבינו את אחד היסודות הנפלאים שבהם תמונים היסוד לקבלת תואר המנהיג עם ישראל שקיבל מוישה רבינו. למה? אמר הקדוש ברוך הוא למוישה, אתה עלית על העניין הזה שנויסה בוילים חווי רוי, להרגיש את הזולת כאילו זאת בעייתך. זה תכונה של מנהיג, זה תכונה שראויה למנהיג עם ישראל, ולא רק לעם ישראל, אני הקדוש ברוך הוא, אני נוהג ככה, אני מנהיג אסוילום ברחמים. איך אני מתנהג? כשהעם סובל אני איתו ביחד, אימו ינויכי בצורו. זה תכונה של מנהיג של עם ישראל, וזה תכונה של בוירי אוילום. מי היה האבא שגילה למוישה רבינו שכך צריך להתנהג? כותב הסבא מכלם באור השז, שהרבא של מוישה רבינו היה יוסף הצדיק. ושם אפשר להוסיף עוד שאלה, מכל השבטים כולם מי שהתגלגל וירד למצרים היה יוסף. למה יוסף? הגמרא מסכת שבת דף פ"ט אומרת שראוי היה יעקב לרד למצרים בשלשלאות של ברזל. הקדוש ברוך הוא עשה איתו חסד שהוריד את יוסף למצרים, ויוסף עלה ונבחר להיות משנה למלך,
וחלקל את כל העולם, והתגלגל הדבר שירד יעקב למצרים בכבוד גדול. אותו דבר יכול להיות שלא יוסף יתגלגל למצרים, אלא יהודו. למה לא יהודו ירד למצרים? הוא הרי מלך. יהודה יש התכונה של מלכוס. ירד יהודה למצרים. הרי אין סיבה שיוסף ירד יותר מאשר שאר השבטים. התגלגל הדבר שבגלל הקינה שהייתה לאחי, בגלל שתי מילה שאומרת הגמור עם עשרת שבס, התגלגל הדבר ויוסף ירד למצרים. כמו שיוסף ירד, יכל לרדת גם זבולון. מה פתאום יוסף ירד? אומר הסבא מכלם רעיון נפלא. הרבה של נויסה באוילים חברוי הראשון בבריאה היה יוסף הצדיק. איפה לומדים את זה? לומדים את זה בפסוק הראשון בפרשת וישב. וישב יעקב בארץ מגורי אביו. אלה תולדות יעקב יוסף. יוסף בן 17 שנה היה רואה את אחיו בצון, והוא נער את בני בלהה ואת בני זלפה נשי אביו. ויהווה יוסף את דיבתם רעה אל אביהם. אומר שם רשי במקום, מה שברור שדבר שהוא היה רואה את צון אחיו ביחד עם אחיו בצון, והוא נער את בני בלהה ובני זלפה. אומר רשי, ראה יוסף שהאחים מבזים את בני השפחות וקוראים להם בני שפחות, הלך יוסף יחד איתם, הצטרף אליהם. אומר הסבא מכלא, מה כתוב כאן? יוסף הצדיק היה נויסה באוהיל. אתם מבוזים, אני גם מבוזה, אני איתכם ביחד, אני לא איתן שיבזו אתכם. יוסף הצדיק היה רבה, הוא לימד אותנו, אני איתכם ביחד, אתם סובלים, אני איתכם ביחד. יוסף הצדיק, כותב הסבא מכלם, גם בויאבא יוסף את דיבתם רע אל אביהם, הוא גם כן היה בבחינה של נויסה באוהיל. הדאגה שלו הייתה מה יהיה עם עולם הבא של השבטים אם חס וחלילה יש בהם את החטאים שהוא חשד בהם. גם זה היה חלק מהנויסה באוהיל. כותב הסבא מכלם, שלכם בשעה שיוסף הצדיק חלם את החלומות שהנה השמש והירח ואחד עשר כוכבים משתחווים לי, הוא חלם את החלומות של אלומות שמשתחוות לאלומתו, האחים צינו בו, אתה רוצה למלוך עלינו? יעקב שמר את הדבר. למה הוא שמר את הדבר? אומר הסבא מכלם, כי הוא ראה שהוא יש לו תכונה של מני. אדם שמסוגל ללכת עם בני השפחות, למרות אני שייך לאליטה, אני הבן של האמא הכי אהובה של ינקי ובינו, אני הולך ביחד עם המבוזים, אני איתם ביחד. ראה יעקב את הדאגה הכנה של יוסף לאובדן עולם הבא של שער השבטים. ראה בו ינקי ובינו את התכונה הזאת של מני. לכן כשהוא חלם שהוא הולך להיות מלך, אומר את התורה, ואביו שמר את הדבר. האבא שלו ראה שאכן הוא ראוי להנהגה. ולכן מכל השבטים כולם היחיד שהתגלגל למצרים היה יוסף, כי הם צריכים למנות מנהיג שינהיג את מצרים וינהיג את כל העולם כולו בשנות הסובה ובשנות הרעב. מי ראוי לזה? ראוי לזה רק אדם שיש לו את התכונה של נויסה באויל עם חברוי. אם כך הם פני הדברים, אנחנו יכולים להבין עכשיו את עומק הדברים שרבותינו מגלים לנו, עד כמה היה יוסף נויסה באויל עם חברוי. בדבר שאף אחד לא יודע, בדברים שנעשים בצינה, אף אחד לא יודע מה יוסף עושה. דברים של צינה. יוסף הוא משנה למלך, יוסף הוא מלך על העולם, הוא גורם לכל הכסף של העולם לרדת למצרים. יוסף לכאורה אין לו שום בעיה של רעב. יוסף אומר, יש רעב בעולם, אני אנהיג את החיים שלי רגילים. בדברים הכי צנועים מגלה התורה כיצד הוא הפריש את עצמו. למה? כל העולם כולו בצער, איפה הנויסה באוהיל עם חברוי שלי? זה יעזור לעולם שאתה תהיה בצער? לא, אבל הנויסה באוהיל זה מחייב אותי לנהוג ככה. התכונה הזאת של נויסה באוהיל, האבא שלה היה יוסף הצדיק. כשמוישה רבינו הולך לברך אותו, במה הוא מבורך אותו? מבורך את השם ארצו. במה? ברצון שויך נשנה. לך מגיע הברכה של שויך נשנה. אין לאף אחד מהשבטים את התכונה הזאת של מי ששוכן בסנה. מהי התכונה של שויכן בסנה? אמו ינויכי בצורו, להרגיש, לחוש את השני. זה העניין הכי גדול שיש ברצון שויך נשנה. כשמוישה רבינו למד את התכונה הזאת מיוסף הצדיק, הוא היה הרבה שלו בזה. מוישה רבינו נמצא בבית המלכות אצל פרוי,
לכאורה, מה הוא צריך לשאת? הוא יושב למעלה. חזל אומרים, לבש את בגדי הדרגון, היה לו בגדים מיוחדים של מלכות, פשט את בגדיו והלך לשאת בעול. מאיפה הוא למד את זה? יוסף הצדיק היה הרבה שלו. יוסף הצדיק לימד אותו שזוהי התכונה שלא יישא בעול עם חברוי. אם ככה, במהלך הנפלא הזה נוכל להבין מה שכותב הרב וולבה בספרו עלי שור. שואל הרב וולבה בעלי שור, מדוע בשעה שהקדוש ברוך הוא נגלה לעם ישראל במתן תורה, הוא נגלה אליהם בצורה כזאת של ליבנס הספיר, הקדוש ברוך הוא רוצה להראות להם שהוא נושא איתם בצרתם? שואל הרב וולבה, אתה רוצה להראות להם שאתה בצרתם? תראה להם שהם במצרים? מה אתה מראה להם עכשיו כשהם יצאו כבר עם 80 חמורים לובים? אומר הרב וולבה ברעיון נפלא, נויסה באויל עם חברו, אני קודם אקרא את שני השורות שלו, מעלת נושא באויל עם חברו היא השורש העמוק לכל מצוות בין אדם לחברו, וגם ההליכה בדרכיו היא מידה שורשית. נבהר את הדברים. בשעה שהקדוש ברוך הוא רוצה ללמד את עם ישראל, הם עומדים לקבל תורה. הברייתא במסכת אבות פרק ו' מונה מלכת קניינים שהתורה נקנית בהם. אחד הקניינים האחרונים זה נושא בעול עם חברו. נשאלת השאלה, מה זה קשור לקניין תורה? נושא בעול עם חברו, מה זה קשור לקניין תורה? החבר שלי בצער, אני איתו בצער. מה זה נותן לי לתורה שלי? אני אבין יותר טוב גמרא ככה? אם אני החבר שלי בצער, אני איתו בצער? אני אבין יותר טוב סוגיה? מה מונח כאן בעניין הזה של נושא בעול עם חברו? התשובה נפלאה ביותר. הרב וולבה הולך במהלך שהוא רוצה לומר שעצם נתינת התורה לעם ישראל שייכת לעניין של לא יישא בעול עם חברוי. קדוש ברוך הוא נעשה איתנו בעול ונתן לנו את התורה, אבל מונח כאן יסוד הרבה יותר עמוק. עומד עליו רב חיים פרינלדר בספרו שבטי חיים במערכת המידס. הגמרא במסכת עירובין מדף י"ג אומרת הגמרא, אילו ואילו דברי אלוקים חיים. הכוונה היא גם לדברי בית שמאי וגם לדברי בית הלל, שהם דברי אלוקים חיים, והלכה כבית הלל. שואלת הגמרא, וכי מאחר שאילו ואילו דברי אלוקים חיים, מפני מה זכו בית הלל לקבוע הלכה כמותן? אם שניהם דברי אלוקים חיים, אז למה הלכה דווקא כמו בית הלל ולא כדברי בית שמאי? אומרת הגמרא, מפני שנוחים ועלובים היו, ושונים דבריהם ודברי בית שמאי, ולא עוד אלא שהיו מקדימים דברי בית שמאי לדבריכם. מה כתוב כאן? בדרך כלל כאשר האדם עובד על דבר תורה, לומד תורה, עובד על שיעור, הוא ברוך השם בסייעתא דשמיא יש לו שיעור, עובד יומיים על שיעור להבנת גמרא, יש לו מערכה שלמה, תספס וריטבו ומערשו, הוא עבר וברוך השם הוא בנה בניין לתפארת. הוא הולך להגיד עכשיו שיעור כלולי בישיבה, יש לו מאות תלמידים. נו, עכשיו הוא נאמר את השיעור בשיא הלעת, וזה ילד בן 16 בשיעור, תלמיד שלו, שיעור א', אומר לו, מרים את האצבע, אומר, אבל יש איזה טייסס, טייסס הראש בקריסס, שאומר אולי לא ככה. אז יש ראשי ישיבות וגדולי עולם שסגרו את הגמרא ואמרו אתה צודק והלכו הביתה. היו כאלה, יש כאלה שישימו את עצמם כאילו לא שמעו, יש כאלה שיגידו שמע, הערה טובה, נדבר על זה אחרי השיעור. אחרי השיעור הוא ממהר לחדר אוכל ונגמר הסיפור. יש כאלה שיכתבו את זה אחר כך בתשובה שלהם והעיר לי זה וזה בצורך עיון. הבניין נשאר אבל צריך עיון. כדי לשמוע מה שהשני אומר, כותב רב חיים פרידלדר, צריך להרגיש שיש שני, כי בדרך כלל האדם כשהוא מחליט על דבר מסוים אין שני. החלטתי, יש לי מערכה, בניתי אותה, אין שני, אין כאן מאן דאמר נוסף. הקניין הראשון בקניין תורה זה כאשר רב לומד, תלמיד לומד מרב, כאשר חבר וחברותא לומדים, את בהב וסופה, שניים מתנצחים בתורה, נראים כשונים זה בזה, עד שנהיים בסוף אוהבים. שניים שמתווכחים, נראה לך שיש כאן שנאה ביניהם, כמה אהבה מונחת ביניהם. הקניין תורה הראשון זה לשמוע שיש שני, יש עוד מישהו, יש עוד דעה. איך אתה יכול לקנות עוד דעה? באה הגמרא ואומרת, באה משנה בברייתא באובץ ואומרת, אתה יכול לקנות את התכונה הזאת אם אתה נושא בעול עם חברו. אם אתה מרגיש את השני, אתה יכול לקנות את הקניין תורה הזה.
מי הרבה של הקניין תורה הזה? בית שם היו בסילל. בסילל כשהוא היה אומר שיעור, אמר רבותיי, בית שם היה אומר ככה וככה. בוא נבין מה אומר בית שם. היה מסביר, מבאר, גמר לבאר, אומר, שמענו את דבריו, יש לנו שאלות ועכשיו נאמר את התורה שלנו. יש עוד צד, יש עוד צדדים, זה נושא בעול עם חברו. אני מרגיש שיש כאן צד נוסף. אם ככה כותב הרב וולבה, במתן תירה, בשעה שהקדוש ברוך הוא נגלה אלינו בלבנס הספיר, הוא רצה להראות לנו שהלבנה הזאת מסמלת נושא בעול עם חברו. עם ישראל היה במצרים, החזקתי תחתי אבן, לאות ולזיכרון. הקדוש ברוך הוא צריך לזכור, אין שכחו לפני כיסא כבוד דרכו. מה הוא צריך לזכור לבנים? הוא רואה מלמעלה את עם ישראל סובל. אני רוצה להראות לכם שהאלף בית בקניין תורה זה לדעת ולהרגיש את הצער של השני. נויסה באויל עם חווי רוי, זה הבניין, זה היסוד, זה התשתית לכל המושג של קבלת התורה. כך מקבלים תורה, כשאתה מרגיש את השני, יש לך את היסודות לקניין תורה. אם ככה נוכל להבין היטב מה שאומרים האדמור מקוץ ורבי סרדן מלמלצר בביאור דברי הגמרא במסכת מגילה. רב זיירה אומר, הסיבה היא שהוא האריך ימים משום שלא ססתי בתקלת חבריי. מה פירוש הדבר לא ססתי בתקלת חבריי? שאנו, חבר שלו סובל, הוא שמח, מה שייך למר דבר כזה? הוא רואה את הדירה של החבר שלו נשרפת, הוא לא שר בר יוחאי נמשכת אשריך. אז מה, זה סימן שהוא מגיע לו אריכות יומים? זה אדם לכאורה לא שפוי בכלל. יש לו חבר, נשרף לו הבית, הוא לא שמח. הוא צריך מיד לשרוף את עצמו, להקריב את עצמו לאש כדי להציל את רכוש חברו. מה מונח כאן? אומר רבי סרדן בן מלצר, לא שהוא לא שמח בתקלת חברו. אומר לנו רב זיירה, תדעו, כשאני הלכתי לחתונה עם הבן שלי, ליביתי אותו בחופה, היה חסר לי מהשמחה שלי. למה? כי יש לחבר שלי עוד שלוש ילדים תקועים בבית, יש לו רווקה בת 30, בת 27, בת 24. לא יכלתי לשמוח בשמחה שלי כשלחבר שלי היה צרה. לא ססתי, אני לא שמחתי כשידעתי שיש תקלה אצל חברי. לא יכלתי ללכת לבר מצווה של הבן שלי שידעתי שלחבר אצלי בבד עוד לא זכה לילדים. איך אני יכול לשמוח? זה גדלה שנותן את הריכוס יומים. זה הפשט בין נויסה באויל עם חבר רוי. בא רב יוסף אלבו בספרו ספר העיקרים ואומר לנו, תדעו לכם שבשעה שהקדוש ברוך הוא נגלה לאברום אבינו בברית בין הבתרים, הוא נתן לו את הדרך שאיתה נוכל לעבור את הגלויות. עגלה משולשת, עז משולשת, עיל משולש, כל זה מבטאים מלכויות, כל זה מבטאים גלויות, מדי, יוון, אדום. מה פתאום לוותר אותם לשניים, להניח אחד משני צדדים ולעבור בתווך? מה הבשורה הזאת בברית בין הבתרים? להגיד לאברום אבינו, הבנים שלך הולכים להיכנס ל-400 שנה למצרים, בוא תחתוך את הבהמה לשתיים, נעבור באמצע. כותב רבי יוסף אלבו, נקרא את הדברים בפנים, קטע לא ארוך, אבל כל מילה חשובה לנו. והטעם לפועל הזה בקריטת הברית הוא שקריטת הברית הוא קשר קיים בין שני האנשים קורתי ברית, כדי לקשור ולדבק את האהבה שביניהם, עד שיהיו שניהם כאילו הם גוף אחד. המטרה בברית היא לאחד בין שניים עד שהם נעשים כביכול אחד, וישמור כל אחד מהם את חברו כשמירתו את עצמו, והדאגה של השני כלפי הזולת כאילו הוא שומר את עצמו. לפיכך היו קורטים בעל חיים לשניים ועוברים בין הבתרים ההם לאות, כי כמו ששני הבתרים ההם היו גוף אחד בבעל חיים ההוא ביותו חי, והיה כל חלק מהם מרגיש בצער חברו, עד שכאשר היה מגיע חולי או נזק בחלק האחד, היה חברו מרגיש בחולי הנזק ההוא, ולא הפריד בין שני אלו החלקים אלא המוות. כן, שני האנשים קורתי הברית יהיו כגוף אחד ביותם בחיים, ולא יפריד ביניהם רק המוות. ומזה יתחייב כי כאשר ירגיש האחד איזה נזק או צער בעל חברו בעל בריתו, יכניס עצמו בדוחק להצילו כמו שיכניס את עצמו בסכנה בעד עצמו. הרצון של הקדוש ברוך הוא להעביר את המסר באמצעות ברית בין הבתרים,
שעם ישראל חייב להיות מחובר בצורה כזו שצער של השני הופך להיות צער שלי. רק בבחינה שהבהמה חתוכה לשניים, אז אנחנו לא מרגישים אחד את השני. מתי זה? כשהוא מת. כל זמן שהוא חי, אנחנו גוף אחד, יחידה אחת, שמצערים חלק אחד של הגוף, גם החלק השני מרגיש. אלה דבריו של רבי יוסף אלבו. ומכאן נוכל להגיע לספר הזה, ספר שמות, שנקרא על שם שמות בני ישראל, הבאים מצרימה. מדוע התורה חוזרת ומבארת את שמות השבטים? ראובן, שמעון, לוי ויהודה, כולם באו 70 נפש ויוסף היה במצרים. מדוע התורה חוזרת, שוב מונה את השמות, מסכמת את בניין עם ישראל ל-70 נפש ומבדילה את יוסף, יוסף היה במצרים? אומר רש"י במקום, הוא יוסף הרואה, הוא יוסף המלך. מה הוא מחבר בין יוסף הרואה ליוסף המלך? על פי הדברים שאמרנו, הדברים ממש נפלאים. ספר שמות הוא ספר הגלויות. עם ישראל יורד ל-400 שנה למצרים. באה התורה ואומרת לנו, אתה יודע איך אפשר לעבור את זה? אפשר לעבור את זה רק כאשר כל ירח יעקב שהקיעו למצרים היו 70 נפש. אומר רש"י בפרשת ויגש, עם ישראל 70 היו, והכתוב קורא אותם נפש יחידה אחת. עשיו 6 היו, והכתוב קורא אותם נפשות ביתו. הם לא מסוגלים להתאחד, 6 אנשים, 70 נפש הם אחד. אומר הקדוש ברוך הוא לאברום אבינו, אתה יודע איך אתה יורד למטה לתוך הגלות? רק במצב שאתם יחידה אחת, שאתם נפש. מי לימד אותנו את ההרגשה הזאת, להרגיש את הנפש אחד? ויוסף הויו במצרים. אומר רש"י, הוא יוסף הרויה, הוא אותו יוסף שיצא לראות עם אחיו, עם בני בלהה ובני זלפה, הוא הראשון שהרגיש שמבזים את השבחות. הוא יוסף המשנה למלך, בשיא הכבוד שלו מנה את עצמו, הפריש את עצמו מהבית. למה? העולם סובל, העולם נמצא בצער, אני אנהיג את עצמי בדרך רגילה. וליוסף יולד 2 בנים בטרם תבוא שנת הרעב. יוסף הפריש את עצמו מהבית, העולם סובל, אני איתו בצער. יוסף הוא הרבה של מוישה, זה ההקדמה להולדת של מוישה. יוסף הויו במצרים זה הקדמה לשלושת הסיפורים של מוישה שהיה נויסה בוי למחווי רוי. שלושת הסיפורים של מוישה שיוצא להפריד בין מצרי ליהודי, בין יהודי ליהודי, בין גויות לגויות. מה השורש של זה? השורש של זה מנויסה בוי למחווי רוי, שהרבה של זה הוא יוסף הצדיק, הוא יוסף הויו במצרים. ממילא נוכל להבין היטב שהפרשות האלה, פרשת שמות ופרשת ויירו, הם המלוות אותנו לגלות של מצרים. והגלות שאנחנו נמצאים בה עכשיו היא גלות אדום, שגם היא רמוזה בעניין הזה של נויסה באויל עם חברוי בתוך הברית בין הבתרים. זה כאן במאמר המוסגר. בואו נשים יד על הלב, גמרנו את השיעור, אפשר להמשיך לדבר, אפשר ליישב עוד כל מיני דברים, אבל לא נשאר לנו זמן, רק 3 דקות. אז בואו נדבר קצת עם יד על הלב, דברים שלא כתובים, לא בסבא מכלם, הם כתובים לכל אחד על חותם ליבו. למה כוונתנו? אם תפתחו היום כל יום עיתונים, יתד נאמן, המודיע, כל יום יש בעיתון משבצת, אינץ' על אינץ', מבקשים לעורר רחמי שמיים על שרה בת רחל, על משה בן רבקה, על התינוק הנולד מהאישה היהודית. מלא משבצות כאלה מבקשים לך לעורר החמש שמיים. בוא תסתרף ל-1,000 האנשים שאומרים תהילים, בוא תסתרף ל-500 אנשים שאומרים שיר השירים. כמה מאיתנו גוזרים את אותם ריבועים ולוקחים את זה איתם לבית הכנסת לתפילת מנחה ומתפללים עליהם? כמה מאיתנו שמקבלים את העיתון בבוקר נעמדים ואומרים שיר המלוש מממקים? מה הבן אדם אומר? לא מכיר אותו, לא מכיר אותו. למה אתה לא מתפלל? הוא אומר, לא מכיר אותו. איפה כתוב מוישה רבינו הכיר את דתן ואבירם? מוישה רבינו הכיר את הגדי הזה שהוא לקח על הכתפיים שלו? מוישה רבינו הכיר את הרועות המדייניות? מוישה רבינו ראה יהודי בצרה, ראה אדם בצרה, ראה בהמה בצרה, הוא לקח אותה על הכתפיים. זה התכונה של מני. מה אומר רב חיים ויטל? במה זכה להיות מוישה רבינו, האיש הקדוש ברוך הוא מכנה אותו איש האלוהיקים? בהיותו אוהב ישראל ונושא בצערם, הצער של אותם אנשים שסובלים. אתה לא יכול לעזור, אתה לא יודע אפילו מי הם. הם לא מבקשים שתבוא לבקר אותם, הם לא מבקשים שום דבר,
מבקשים לך תעשה טובה, דבר אחד אתה יכול, זה לא עולה כסף, תתפלל. מבקשים לך להתפלל. ישנם יהודים שומרי תורה ומצוות, יש בצורת היום, ישם יהודים שהשקיעו את מיטב כספם ערב שנת השמיטה, השקיעו, שתלו, זרו, מחכים לגשם, אין גשם. מה אישה, תגיד לי, היה פעם אחרונה שהתפללת לגשם בדמעות שליש? לא, למה שנתפלל לגשם? מה זאת אומרת גשם? יש מים מינרלים, הוא לא מודאג. תגיד, על גשם יש חקלאים, צריך מלפונים, יביאו מטורקיה. אבל יש חקלאים יהודים שאין להם מה להתפרנס, שיעברו למכונאות. מה זאת אומרת? אבל היהודי סובל, אדם נמצא בצרה. רב זיירו אומר, מעולם לא ססתי, לא יכלתי לשמוח כשהחבר שלי סובל. אנחנו קוראים את העיתונים, קוראים את הצרות עם החרוכת בוקר, עם הסנדוויץ', ומכניסים את הסנדוויץ' עם כל מעני ענמי העולם הזה, אוכלים ויודעים לאכול את זה ולעשות רחמון לישה, וממשיכים לאכול. התכונה של נוישה באויל עם חבירוי, אומר לנו אברום אבינו בברית בין הבתרים, זה תכונה שאנחנו צריכים להיות אחד, מאוחדים. אם נהיה מאוחדים ונהיה נפש אחת, ב-70 נפש היו במצרים, מאוחדים ביחידה אחת, יזכנו הקדוש ברוך הוא, הן גואתי אתכם אחיס כראשית, להיות לוחם לאלויקים במאירו ביומנו אמן.